שלום לכולם, תודה שבאתם, תמשיכו להגיע כל יום, כל שעה בהפגנות. השלט הזה היווה איום על שוטר, והוא תלש לי אותו מהיד ושבר אותו. בושה! אני רוצה לשתף אתכם באירוע שקרה הבוקר. עבר פה ביביסט מורעל בצורה ברמות על, וצעק פה על כולם, כולל עליי, שמאלנים בוגדים, בני זונות, והרמתי מולו את השלט השבור, ואז הוא אומר לי, אתה רצחת את הבן שלך. מה יש לומר? מכונת הרעל עובדת ברמות שאנחנו לא מתארים לעצמנו, ואני לא רוצה לדבר יותר מדי. מכונת הרעל עובדת, ואנחנו צריכים לקפד את ראשה. בשביל שנוכל לקפד את ראשה, אנחנו צריכים כאן עשרות ומאות אלפים. תודה רבה.